וברכה. ספר לי, היא קיבלה את הטיפול לפני 3 שבועות, היא הייתה אמורה להגיע בעוד 6 חודשים, למה היא הגיעה היום? היא מרגישה יותר טוב. התחילה הטיפול, אחרי 2 שבועות מרגישה יותר טוב. אז בגלל ככה אנחנו הגענו לפה. הגעתם לפה. כן. שלום וברכה. שלום, מה שמך? סמרי ג'מאל. ספרי לי מה את מרגישה היום. אני מרגישה יותר טוב, יותר בהליכה, ברגליים, בגב, השתני המצב. יותר טוב, 10% יצא לי משהו, המקיבים כמעט הלכו. ואז למעשה הגעת יותר מהר. בגלל השתנה המצב, ראיתי שאני הרגשתי יותר טוב. יופי, אני שמח, הסיפור מדהים, ואני מבקש מכם גם את האישור להשתמש בחומר המצולם למקומות שאני אצטרך, בסדר? אינשאללה. מסכים עם לי, נכון? כן, בטח. תודה רבה לך. גם לך תודה רבה, תודה רבה. שתהיה בריא.